חברים שלי, והיום אנחנו מתחילים סרטון עם ניקי בניהו, ואנחנו הולכים היום לשחק על המשחק הזה ברובלוק של גרנדמה, הולכים לבקר איזה ילד כלשהו ולהיות ביום הולדת שלו, או שאנחנו הדודים שלו או משהו. לפני שאתה נתחיל את הרשום המשהו, נתנו לייק לדיק פעמון. ועכשיו מחכים רק לבניהו שיכנס כבר למשחק. אני סתם שואל, מה זה כל הדברים פה אחרים? סתכלי, סתכלי ניקי, יש כאן צעצועים בחינם לילדים. צעצועים חינם? כן, את רואה צעצועים, שופ. אה לא, את יכולה לקנות צעצועים. לא, אני לא מעוניין. אני רוצה לקנות את הצעצועים האלה. לא, אני כאן לא מעוניין בצעצועים של הקטנים. אני מנתק את המיקרופון שנייה. מיקי, רוצה לעשות בינתיים את הפרקורות קטנצ'יק הזה שיש כאן בצד? ניקי. ניקי. ניקי, בואי שנייה, את רואה יש כאן פרקור, רוצה בינתיים שבניהו ייכנס לעשות אותו? טוב. לעלות סתם למעלה, לראות מה יש שם. בוקה. אוקיי, זה קצת קשה. אם אני מפספס את ה... לא, נפלתי יותר למעלה, לא מאמין, רק נראה לאנשים, מפילים אותי, באמת, מה אתה יודע. לא. תן לי לעלות. לא! וואי, אנשים חרו, הם מביאים אותי מההתחלה כי הם לא מצליחים. דם תמיד. מה יהיה עם זה? צריך להביס את הפרקור הזה. אני אביס את הפרקור. אני אביס אותך. לא אכפת לי, אני מגיע ל... מגיע לניצחון. לא! כל שניה, נפלתי למוות. או, אני הולך לעבור. אומייגאד, אני עוד שנייה בסוף, אם אני לא עובר. אני לא נשבע אם אני לא עובר אף עכשיו את הבלוק הזה. ניצחתי, יש! עברתי את זה. אתה מבין, זה לא כזה קשה. ניקי, את בבלוק אחד לפני האחרון אם את נופלת פה. ויש פה עוד ילדה. לא, סתם שואל, לא הבנתי, מה יש פה? סתם אין פה כלום, לא קיבלנו שום דבר, אפילו לא כסף של משחק. איפה יש סיגנל? זה לא שווה זה, אני נשבע, אני פשוט קופץ למה. נאו, תכנס כבר למען שם. מה אתה עושה? אני לא יכולה לשרוף ככה כבר. תסגלו אותי בתוך המפרטף שלהם. כן, מקדונלדס מעצבן. אבל אין לך מקדונלדס מעצבן. הם מביאים לי כולה עם מים. טוב, אני בודק מה יש בשופ הזאת, לא יודע למה. יש פה שופ. נבדוק. אולי זה כלים של המשחק שאפשר לקנות. אה, זה דברים של המשחק שיעזרו לך, כאילו, בכל מיני של להתקדם. סתם ככה לעשות את זה יותר מהר, אבל כאילו זה עולה כסף של המשחק. זה עולה כסף של... לא, זה עולה כסף של רובלוקס. אז כאילו לא, אני לא קונה את זה. כן, זה כסף אמיתי. אוקיי. פה כנראה נכנסים למשחקים אחרים אם אתם רוצים. או לבובונים המפלצות האלה, או לסבתא הזאת להתבכלת. לא מעוניין. ויש כאן את האנשים שכנראה ניצחו אותה ניצחו מקום ראשון, מקום שני, מקום שלישי, יש כמו רואים במקום חמישי. מי שניצח במקומות פה, בבית. זה הבית האדום של הסבתא שנכנסנו אליו בהתחלה. וריפו אותו בהתחלה. אז בואי. שאפשר של רובלוקס שאפשר לקנות איתו, מרים אותו, וואו איזה מעניין. אהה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 
תקריא, תקריא, ניקי, ניקי, תקריא איזה חולצות הם מוכרים לנו, את החולצות של... ניקי, בואי שנייה, תקריא, נכון, ג'וי הם מוכרים לנו את החולצות שלו. יש פה עוד משהו, תקריא, הם מוכרים לנו את האהבה שלהם, וואי, הנה האהבה. רק 250, 350 שקל. תקרנים. סתומים. נייאו! מה נשא, מה אתה עושה? מחכים לך פה בלובי כמו לא יודע מה. תודה רבה, עכשיו בוא ניכנס. אנחנו נכנסים לטקסי האחרונה כי ישר יוצאת ל... זהו. לא, לא, רגע, הנה, עכשיו נכנסים. הנה ניקי, מנהו נכנס. נייאו, בוא איתי, בוא איתי, כולם אחריי. נייאו, בוא. בניה, בוא, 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 בוא. בניה, קדימה, כולנו לפה. עכשיו איזה עוד איזה 22 שניות אנחנו יוצאים, וכולנו במושב האחורי יושבים. או יש מישהו במושב הקדמי. יו, סתכלו, במושב הכי קדימה איזה ילדה. אנחנו חמישה, אנחנו שישה ילדים שיוצאים לגרנדמה, להסעה שלה. אוקיי, יצאנו. יוצאים! דבר יותר על ניקי, ראית את האוזניים שלה? אוי, לא, הגענו לבית של ג'וי, הוא עכשיו יזמין אותנו מסיבה שלו. ג'רי, מה קורה? It's a pleasure to meet you all. אני הסבתא. We just finished everything, sit up. For my birthday party. I just have a finish cooking for the day. לא יודע, אין לי כוח לקרוא את זה, אני פשוט מה שהם יגידו, אני פשוט יודע, אני יודע מה כתוב. זה כאילו, הם כאילו מברכים אותנו לבית שלהם, זה מטריד. אני אוהב החתול, הנה, החתול השמנמן. לרקוד חתול, לרקוד! לרקוד! נופר, לקח משהו מהמקרר. לקחתי את השם המקרר והכנתי טוסטי. לא, טוסטי. חתול, קח, חתול, קח, תתרפא. תתרפא, חתול. לא יודע. די, לא כבר די פעם. וואי, יאללה, שים מוזיקה. ניקי, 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 אני מנחש שאת לא רוצה לדעת מה יש להם בבייסמנט, תקלי, הבייסמנט נעולה במפתח כתום. וזה נעול במפתח צהוב, מה יהיה? תהר, ג'יזוס האוס. אם זה בית של יום הולדת, למה הוא נעול? או, יס, גרייט פארטי, יאללה, בוא נעשה כבר לאכול את העוגה שלך, יאללה. יאללה, חתול, תרקוד איתי. תרקוד. רוקדים החתול. למה אני יושב פה? למה אני יושב פה? לא טוב לי. אוכלים המבורגר. וואו, זה עשית אמיזי, זה היה מה. אבל למה אין הוא גם? מה זה עשיתי בטירולת הזאת? זה הביא לנו המבורגר. אני אוהבת אותה מהמקדונלד שלה, תחת הבית. כן, אבל סתם מצחיק להגיד את זה. או, בניה הוא לא מרגיש טוב, תביאו לו משהו שיתרפא. בניה, אתה איבדת את התיק שלך. לא יודע למה. כתוב שאיבדת את התיק. הוא איבד את הדברים של הריפוי שלו בתוך התיק. לא, צריך לחפש את התיק שלו, מה יהיה עכשיו 30 שניות? תיק גרוע. לא, פאבלו, וואו, תודה שמצאת את התיק. מעניין.
רגע, לא הבנתי, אנחנו נכנסים לבית שלו, אנחנו בהם הולדת שלו, ואנחנו עושים בשבילו את העבודה של הבית שלו, מה זה? מה? הוא אומר לנו שאתם רוצים לעזור לי לנקות את הכלים של המסיבה? אנחנו לא ננקה את זה. מה, יש לנו דקה לנקות את הכל? גם את הבלונים, הנה בלונים, ואת ה... יש כאלה של מסיבה למעלה, תקחו אותם. זהו, עכשיו אין כלום, עכשיו סיימנו. יאה, בוא נראה טלוויזיה, בוא נראה טלוויזיה, זו תוכנית המצחיקה הזאת. נשמע זה על תוכנית קורן. יאללה, רואים טלוויזיה, בואו, רואים איתו טלוויזיה, בואו נצפה, בואו נצפה, אני מצפיקה, בואו. Oh my golly gosh goodness. That aquarium looks so amazing and full of wacky events. I wish I could go in there. Hi, my name is Susan. Of course you can go into the aquarium, it's completely free. Did somebody say free? Completely free. You can feed fishes, find secrets, see amazing creatures and so much more. Holy cow, that sounds amazing. I can't imagine there'd be anything threatening to kill me in there. Right? הוא אמר, וואו, איזה משחק נהדר, זה אין סיכוי שיהרוג אותי משהו שמה. אנחנו מבקשים לראות את החדר שלו. בוא נלך לראות את החדר שלו בקומה שנייה. אני הלכתי גם לשחק, אני רוצה לראות את שפת הכדור. נו יאללה, בוא נלך כבר מהספה, קום כבר ג'ורי, קום. בוא תגידו לג'ורי, יש באמצע הבית כספת. יש לו כספת פה. איזה עשיר הוא. אני מהחדר של ג'רי. אני מדליק את המנורה, שיהיה אור. לא רגע, שיהיה אור. אני מדליק שיהיה כאן אור, שיהיה כאן ספק. אני מנגן בגיטרה. וואו, איזה גיטרה נורא נשבע. יש פה אקסבוקס, אני אשחק, אקסבוקס. אני משחק אקסבוקס. אי אפשר לשחק בו, לא נראה לי פה. טובות, אקסבוקס. טובות, תביאו את הכדור. נראה לי החיים שלו מאוד לא טובים. כן, תראה את זה. מה, הוא אומר שאני אלך לישון איתו. אני אלך לישון איתו. סתם, אני ישן פה, זה המיטה שלי. לכו, זה המיטה שלי. לא שלכם, אני... המיטה שלי הכי בצד, שאני מוגן. תביאו לי את הכדורסל, אני אלך לישון איתו. לזרוק את הכדורסל עליך! הנה! קחו את זה! מה זה כזה עובד? כן, אני עומד את הכדורסל. אני אוכל עוד קצת אוכל, אני אוכל עוגיות לפני השינה. אנחנו לישון. מה אני שומע רעמים? guys, do you hear that? כן, שמעתי ברע. טוב, אבוי מה זה היה. עשה לי שבת. מי פה מהקטע הזה? אני לא יודע כלום על המשחק כבר. נכון, בניהו? אני כבר חבוטו. מה קורה ליאור, ינון?
sorry, just grandma is coming back. אני לא סומך על הגרמה שלו, אני נשבע. ואיך שנראה, הבית לא טוב. לא, אני לא רוצה לקום באמצע השינה לבדוק איפה הגרמה שלו. לא, זה לא טוב. רעיון גרוע, ג'ורי. ג'ורי זה רעיון גרוע. ג'ורי, למה? ג'ורי, למה? ג'ורי, ג'ורי, למה? או, ישן! איזה חמור! או לא, גרמה קמה! או מי גאד, הנה גרמה! בא אלינו! מה היא עושה? זה... שלחתי את השם של זה שנייה. זה מארוך, היא מחזיקה מארוך, מה היא עושה איתו? אוקיי, מחזירה את המיטה. מה קרה? מגד, ג'ו, היא רוצחת אותנו! מה? ג'ורי אומר שאנחנו צריכים לאסוף משהו. אבל ראשים של מה? ראשים של מה? אני מחפש משהו. את האלה, הקרשים האלה, בוא ניקח אותם ללמעלה. צריכים קרשים ללמעלה ושמים... שמים אותם על הדלת. זה החדר של גרמה, צריך לגרול אותה שלא תבוא לתפוס אותה. הוא יקריא עוד קרשים. ניקי, שימי את הקרש שלך למעלה. שימי אותו פה על הדלת. הנה, שים את הקרש עכשיו, על הילד. שים את הקרש האחרון. הנה. הנה, ג'ורי מגיע, לא יודע מה הוא עושה. ניקי, אני לא מבין מה אנחנו עושים. אנחנו נועלים את הסבתא שלו, מה פתאום? מה הסבתא שלו? סבתא שלו בכלל אותך. לא הייתי בכלל רוצח אותו. נראה לי אנחנו צריכים לברוח מהבית הזה. זה שהגרנדמה שלו אז נברח מהציב. טוב, ניקי זה רק אני ואת, ונאו נראה לי מת לי גרנדמה. מת לי גם. הוא יצא! כן, טוב, זה רק אני ואת, מה זה שלך? עם הילד הזה נמצא כולם. לא יודע מה נעשה, אין לי מושג מה לעשות.
אוהב את זה, לית מזל. אני אצא החוצה, נראה מה יש כאן, אפשר לצאת. מכבד את הבור, שיהיה מפחיד. סתם אני אדליק את הראש, לא יהיה מפחיד. תוקף מפחיד. לקרוא. את שמעת לי, כן, אנחנו מתכננים תוכנית, מתכננים תוכנית. לברוח מהבית עכשיו תוכנית. אוף, שבת החלון. בוא דרך החלון, לברוח דרך החלון. אה לא, שזה החלון שנשבר. החלון שנשבר למטה. אני לא רוצה לרדת למטה לגרנדמה הזו. אמרתי לך שאני לא סומך עליה ניקי. שמעתי את הגרנדמה שלו, זה היה גרנדמה שלו. תקשיב, יוני, משוגעת נראה לי. או, לא, הוא פותח את הדלת, הוא פותח את הדלת, לא. תפתח יותר ג'ורי. איפה שעקדנו אותה? ג'ורי, אל תעשה את זה. ג'ורי, אל תעשה את זה. ג'ורי, לא. היא תפסה אותו. אוי לא, גרנדמה תפסה את ג'ורי והיא עכשיו באה אלינו כנראה. אבל בואי לפרוח. לפרוח מהבית של עצמאי של גרנדמה. לפרוח. אופן אקזיט. אופן, אופן! מה? בניה אוכל אוכל מה שאוכל את המשרד. מה? וואו, זה כימה של החדר של גרנדמה. מה שאלה, קיר. אני אין לי מושג מה עשיתי, מיקי, מיקי. אוה מי גאד. אוה מי גאד. מיקי. וואט. שו. מיקי, וואט וי שי דו. We opened the safe. אני בדיוק מוציא אותי מהשיחה או משהו, חבר'ה. לא שכנראה פשוט התנתקה שיחה כי הייתה אתם מהזמן. לא משנה, פחות ניקי עדיין קל איתי, לא משנה. בדיוק. Oh my god. Oh my god, the basement. Oh my god. ניקי! ניקי, הבייסמנט נפתחה. אבל בואי, מה יש פה? בואי, מה קרה לו, ג'ורי, אתה בסדר? מה עשה לך גרנדמה הזאת? אני אראה לה מה זה. לא, יש לו איזה מפתח? יש כאן חולצות שלו. לא מעניין. בואי, יש כאן עוד חדר, אבל הוא נעול עם מפתח. אנחנו צריכים... מה זה? ניקי, ניקי, סתכלי, כל הבית שלה נעול, יש כאן מפתח ירוק אפילו. לא אוהב את הבית.
הציודים. ג'וי את הציודים. ג'וי. ניקי. ניקי. נשארתי. ניקי, יש לנו אפשרות או לברוח מהבית או להישאר כאן. לברוח! גו, תעשי גו, תעשי גו, לא סטי. ניקי, תקשיבי, אני ואת פה היחידים, סבבה? בעד הזה צריכים לברוח מכאן, עשינו לברוח, אנחנו צריכים למצוא איזה דרך לברוח מכאן. ניקי. זה רק אני ואת, מי בניהו? תקשיבי, ניקי, אני לא יודע מה לעשות, אם מת מפחד כבר נשבע, מה זה המשחק הזה? לא, אין, לא נחזר למעלה, בוא נעלה. ועם הבייסמנט הזאת. הבייסמנט נמולה ובייבוי. אנחנו צריכים לפתוח, צריכים לשים את המפתח הזה, את הירוקה למטה. עד, מצא אותו. הוא מצא אותו. הלו, גם אנחנו צריכים למצוא את המפתח, ניקי, גם אנחנו צריכים למצוא את המפתח. או שהוא לא פתח. המפתח. הנה, המפתח אצלו, הוא לא פותח, מה יש? הוא פתח. מוזלם! מה שלה בבית, הולי שיט. אז איך יש לה את זה בבית, לבית של סבתא שלו? חלק מהקרשים פה אפילו זזים. אומייגאד, יש כאן גם סכינים, ניקי, יש כאן סכינים. ג'יזוס, מה זה הבית הזה? אני לא רוצה לעבור את זה. ניקי, אני לא יודע אם אני רוצה לעבור את זה, כאילו אנחנו אולי לא נצליח ואז נמות. טוב ניקי, בוא נעבור את זה, את מוכנה? לא דרך היחידה, החוצה. אפשר לעבור את זה, נותן לי. אוי לא, הנה גרנדמה. כן, אני חושבת שאני קולה. למה? ככה. גרנדמה נראה לי לא נתת לנו לצאת כזה בקלות. כי בצד שני. אז אנחנו צריכים לעבור את זה עכשיו. היי, נעלמה! היא הייתה שם לפני שנייה. אומייגאד. מה קורה פה לבית המוזרי פה הזה? יש לנו 45 שניות לעבור את זה! עברתי את זה, אומייגאד, זה היה מפחיד. יצאתי! יצאתי מהבית! או! רגע, לאיפה לברוח? יצאתי משם, ניקי, עברת? לא, אני מתתי! מה, מתת לגמרי? כן! לא, ניקי! תמשיך. ניצחתי! נראה לי אני היחיד שברח מהבית. אולי ניצחתי. ברחתי, אני לא יכול ללכת לשום מקום. הנה, ג'וי עדיין נמצא איתי פה, הוא מדבר איתי. ג'וי, איך בורחים? כאן, ג'וי, תודה. תציל אותי. אני לא מאמין שאשכרה עברתי את הפרקור הזה, זה היה במסע. מה, תשאר לנו קבוצה של חיפר? יצחק, באדי.
למה אנחנו עדיין מדברים? חשבתי שאני אנצח. טוב חבר'ה, ניקי כבר לא איתנו וגם לא בנייהו. רק אני וג'וי ננסה לנצח את זה, כל החברים שלי מתו. אוי ואבוי לי. אומייגאד. Stick together. There we don't want to have a deal with grandma anymore. לא, אני לא רוצה לחזור לגרנדמה בחיים. וואי, אין לי טוב רעית. אומייגאד, אני יחיד שנשאר עם ג'וי, איזה פחד, לא יודע מה לעשות כבר. Get to the other side of the maze. מה, יש כאן מייז? אני צריך להגיע לצד שני של המייז. מה לעזאזל? אני מת מפחד, לא יודע מה אני עושה עכשיו. אומייגאד. ניקי, אני באמצע מבוך ויש כאן את הסבתא. ג'ורי הולך אחריי. אומייגאד, זה משחק הזה קשה. מה אני עושה? לא נראה לי שחקתי קצת מורכה, אין לי מה לעשות איתם יותר. במבוך הזה. אם זה לא הצד הנכון, אני שונא את זה. לא, זה דרך חזור, זה דרך המשך. כן, זה כן, יש. מכאן. לא, לא מכאן. אני שונא את המבוך הזה, נשבע. כמה זמן שאני יכול, אני יכול להישאר פה. אני לא רוצה לפנות זאת היחידה הזאת. לא, זה חוזר, זה חוזר, זה לא טוב. יצאתי מהמבוך! ניצחתי את המבוך ש... נגד הגרנדמה הזאת עוד בחיים, אני חייב לטען את זה למות. כן, כל הכבוד, תמיד טוב. וואי, לא ראי יש לה. Yeah.
הנה. נראה לי, נגיע איזה אוטו אליי. אל תסתכל על עצמו. לקח אותי איזה אוטו, נראה לי ברחתי מהבית. לא ניצחתי, לא בטוח. אבל שחררתי את ג'רי לחופשי, מגרדמה הנוראית הזאת. ניצחתי את גרנדמה! יש! תודה לאלים. טוב, זה היה חברים הכל היום. יצאנו את ג'ורי, שהוא היה ילד מסכן שהיה לחוד בבית של גרנדמה, והוא היה כל הזמן אז כאילו לחוד וזה, היא לא עשמה לא להיות כמו ילדים אחרים, רצחה ילדים אחרים וכל מיני, ואנחנו ברחנו מהבית שלה ועוד מהבוך שהיא רצפה אחרינו. נתראה פרק הבא ויאללה ביי מלא.